שלום לכולם, אנחנו בפרשת פנחס, פרשה מאוד חשובה. מי שקצת יודע קבלה יודע שפרשת פנחס משויכת לעניינים של רפואה, למרות שהפרשה לא מדברת על שום דבר שקשור לרפואה. בכל אופן, הזוהר על פרשת פנחס זה כל הכרך הזה, כך שיש פה הרבה מאוד כוח של רפואה בפנחס, לקרוא בזה, להחזיק את זה. פרשת פנחס היא עוצמתית בצורה לא רגילה, מבחינה רוחנית, מבחינת הידע שמופיע בפנים. יש כאן ידע שרק בדור האחרון הרפואה המודרנית מתחילה להפנים, מתחילה, לא אמרתי שפנינו, אבל יש דיבורים לנושא הזה, יש תגליות שמאשרות את הדברים שהזוהר מלמד אותנו, אבל כמובן שהזוהר נותן לנו את הכלים. עכשיו, התורה עצמה נותנת לנו את הכוח, את החיבור. והשאלה היא, מה מיוחד פרשת פנחס? כי סך הכל הפרשה עצמה בתורה משעממת בצורה לא רגילה. אין שם שום נראה, כאילו, דברים לא רלוונטיים. והמטרה שלנו לראות איך, מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר, שמי שקורא את התורה כפשטה, כמי שאוכל קש ותבן. כלומר, זרעת שדה של חיטה, קצרת, זרקת את הגרעינים, ואתה אוכל עכשיו קש ותבן. מי שמנסה, כלומר, יש פה סיפור, צריך לדעת איך לקרוא אותו. צריך לדעת, ושאתה יודע כמה, אתה יודע את ה... אתה מבין את השפה, אם אתה רק חושב על זה. ובואו נראה איך זה עובד. קודם כל, מה שמאוד מעניין כאן, וזה בעצם יהיה הסיפור, נימת הסיפור, כי הזוהר בדרך כלל עוזר לנו. אבל הסיפור מספר על פנחס, שתחילת הסיפור היא הפרשה הקודמת בבלק, ושם בבלק, מה אנחנו למדנו? קראנו שפנחס עושה דבר מאוד לא רגיל. הרי בלק ובלעם מנסים לקלל, לא מצליחים, שבלעם עוזב, הוא מנסה להבין למה הקללות שלו לא הצליחו, והוא מגיע למסקנה, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שמישהו קיבל את הדין בעולם. הוא רצה למשוך את הכוחות של הדין בעולם. למה צריך דין בעולם? כי העולם חסד ייבנה, אבל רק חסד, מה קורה שיש רק חסד? מישהו שיש לו בגוף רק מים, הוא נשפח. אין מה שיחזיק את המים, זה נשפח, צריך גבולות. מישהו שרק אהבה, מה, רק אהבה? מוקדם או מאוחר, מישהו ישעבד אותך. אתה תהיה עבד של מישהו. ככה זה העולם שלנו. אם אתה אוהב את כולם, ואתה מאמין בכולם, אתה תהיה עבד של מישהו, ינצל, מישהו ייקח אותך. כי אתה בלי גבולות, הפקר. ומי ששם את עצמו כהפקר, מישהו ירים אותך ויקח אותך. אין מה לעשות. ולא במובן החיובי. אוקיי? בכל העניין, ברגע שנעלם הדין, בלעם אומר, אם נעלם הדין, הם לא יוכלו להגיד לא. ואז שולחים את הבנות הכי יפות של מואב ושל מדיין, אתם מכירים את הסיפור, לפתות בני ישראל. עכשיו תבינו למה דווקא הצד הזה, למה בנות? למה מין? הזוהר אומר, ספר יצירה, כתוב שם בפירוש הרבד שכוכב נוגה, שהמהות שלו זה מים, הוא קשור לאהבה, הוא גם קשור לכל העניין. כולם יודעים נוגה, זה קשור לעניין של מין. עכשיו, למה זה קשור? מכיוון שמים זה מסמל את זה. כשיש חסד ויש הכל פתוח, אז יש גם מה שנקרא אהבה חופשית, ושיש אהבה חופשית, תמיד זה נגמר לא טוב. אין מה לעשות, אין חופשי. צרות יש חופשי, נכון? וזה יש בחינם. ולכן, אם אנחנו שמים לב, אנחנו יודעים שרומא מה שהפיל אותה זה זה, ואנחנו יודעים ששנות ה-60 היו בעניין של תעשה אהבה ולא מלחמה, וכל הקומונות שקמו ברעיון הזה נגמרו עם התעללות נוראית של אנשים זה בזה וכן הלאה, זה שאנשים מקרים טיפוליים, זה היה נורא. ומה אם אנחנו מדברים על הקומוניזם שמיוסד על ואהבת לרעך כמוך, נכון? כמה אנשים רצח הקומוניזם עד היום? במאה ומשהו שנים האחרונות. יותר מהנאציזם בדרך אגב, הרבה יותר.
כלומר, עצם העניין... שלא עצמו. מה? אתם עושים עצמם. את של עצמם, של השכנים, לא משנה מה שבא. ברגע שזה בא בצורה כזאת, חייבים, חסד חייב שיהיה לו גבולות של דין. לתחום. אי אפשר בלתי מוגבל מכיוון שזה נגמר. לכן, דווקא הסמל הזה, דווקא למה התורה מספרת לנו על הבנות? למה היא מספרת לנו על זה שהם פיתו את בני ישראל? למה לא משהו אחר? כי זה בדיוק הסמל של, של הנושא הזה, של מצד אחד אהבה וכן הלאה, אבל בלי גבולות זה מתחיל, זה הכל נשפח. מה קרה? גם פה המזל נשפח והתחילה מגפה. 24,000 איש מתים, אף אחד לא יודע מה לעשות. משה, אלעזר הכהן, סנהדרין, עומדים ובוכים, כולם איבדו את האשתונות. רק בן אדם אחד לא איבד את האשתונות, פנחס. לא רק שהוא ידע מה לעשות, 10 ניסים קראו לו שהוא עשה את זה בצורה הכי לא רציונלית שיכולה להיות, שחזל אומרים, אל תנסו את זה בבית, כי זה היה חד פעמי, אבל לא רק שהוא מצד אחד הפעיל את הדין מחדש בצורה ידנית, וברגע שהכל התאזן, הפסיקה המגפה. הוא גם העלה את עצמו למדרגה שהוא זכה בכהונה, למרות שהוא הרג. הוא הרג 2 אנשים. ואנחנו יודעים שהוא לא הרג, הוא בעצם מסר את נפשו. הוא לא חשב שהוא הולך לחיות מזה, אבל הוא מסר את נפשו כדי להציל את עם ישראל. מה הייתה התוצאה? שמרנו את זה, קוראים את זה בהפטרה ביהושע. משהו כמו שנה יותר מאוחר, לא יודע אם זה בדיוק, אבל משהו כזה. בערך שנה יותר מאוחר, יהושע שולח שוב 2 מרגלים לרגל את יריחו. נכון? איכשהו מלך יריחו יודע על המרגלים, חוסמים את כל השערים, השניים הולכים לרחב, רחב מחביאה אותם בעליית הגג, על הגג, וכאשר מולים לחפש בגג, כתוב בתצפינו תחת הרמת הפשתים. למה תצפינו? הם היו 2, קלה ופנחס. למה תצפינו? פנחס כבר היה מלאך. הוא יכול היה פשוט לעשות עצמו בלתי נראה מתי שהוא רוצה, אז לא צריך להחביא אותו. איזה מלאך? הרי אנחנו יודעים שפנחס, מי שלומד קבלה יודע פנחס, כן פנחס, מי שלא יודע קבלה, כולם מכירים את השם השני שלו, שזה אליהו נביא. פנחס אומר את הגמרא, זה אליהו. כלומר, פנחס נקרא אליהו בגלל מה שהוא הגיע, הוא לא מת אף פעם. ונתתי את בריתי שלום, נתתי לו את בריתי שלום. אוקיי? הכוח הזה מרוכז פרשת פנחס. עכשיו, השאלה, איך אנחנו משתמשים בזה? ועל כך הזוהר אומר, יש מאמר מאוד חשוב בזוהר שמסכם את זה. שין פי וו זה מאמר מאוד ארוך, אבל באמצע מאמר יש קטע מאוד מוזר, ביזרי כזה. בעוד שהיו הולכים, רבי שמעון והתלמידים שלו, ובדרך כלל אנחנו יודעים שהם לא הלכו לשום דבר, לשום מקום. ממש לא הלכו לשום מקום, הכל היה באיזה מערה, או ישבו ולמדו, אבל הם הלכו מדרגות עליונות. בא נשר גדול, וסבב על ראשם, ועמד עליהם. אמר רבי פנחס, ודאי עת רצוני, אתה בא בשעה נפתחים שערי רחמים לכל אלו שהם על ערש דווי, והוא הזמן לרפא אותם. ואף על פי שהם אסורי המלך, שהם אסורים על משכבם, כי נשר זה, הוא סימן של רחמים. כי פני נשר הוא סוד קו אמצעי שהוא רחמים. אז כמו שדיברנו על פרה אדומה, ואמרנו שאיך אתה מרפא את המוות, כי הרי מוות זה כוח של דין, והכוח שממש מסמל את הדין זה השור. והדין של השור זה הפרה. והדין של הפרה זה פרה אדומה, שלא עלה עליה עול. אוקיי? אז לכן כל העניין של לקחת את הדין הזה, לשרוף אותו שזה דין, וליצור את הרפואה לכוח של המוות. עכשיו אם חוזרים למרכבת יחזקאל, פני שור לשמאל, פני אריה לימין, אבל נשר לאמצע. הנשר מסמל את הרחמים.
קו אמצעי. מה העניין של ריפוי? שאומר, אומר פה רבי שמעון, שרואים את, את הנשר יודעים נפתחים שערי הרחמים. השאלה איך אנחנו מגיעים למקום הזה של לזמן את הנשר. שמה זה הנשר? קו אמצעי. שיש קו אמצעי, שזה נשר, אוויר, קו אמצעי, אז אנחנו יודעים שנפתחים שערי הרחמים. אפילו, אף על פי שהם אסורי המלך. למה אסורי המלך? אז הוא מדבר במקום אחר, שבן אדם שהוא חולה הוא מהסיריו של המלך. איך? הרי בעולם שלנו, בן אדם, אנחנו רוצים להגביל אותו וכולי, אנחנו שולחים אותו לבית סוהר נועלים. אוקיי? איך בורא העולם עושה? הוא עושה את הבן אדם חולה. ברגע שבן אדם חולה, הוא כבר הסירו של המלך. הוא לא יכול לרוץ לאיזשהו מקום. נכון? זה בית הסורים. שואל הזוהר, אז מה, מותר לבוא לשחרר את האסירים של המלך? אם הם אסירים בפקודת המלך, מה, מי, למי יש את העוז, את החוצפה, לשחרר את האסירים של המלך? אלא להפך, שבא, להפך אומר הזוהר, על אחת כמה וכמה, שבא הרופא ורוצה לשחרר את האסיר של המלך, הוא עושה דבר גדול, כי סך הכל המלך לא רוצה שהוא יהיה אסור. הוא רק שם אותו בית סוהר, כדי להגיד לו, הלו, קרה משהו, כמה אנשים מתעוררים בגלל שהם נהיים חולים. וסוף סוף מתחילה להיות להם תובנה רוחנית. למה? כל זמן שהם היו בריאים, פחות או יותר, רצו, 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 הלכו, קמו, שתו קפה, לא שתו, הלכו, עשו עבודה, הרוויחו כסף, הביאו ילדים לעולם, שלחו אותם לבית ספר, עשו איתם שיעורי בית, רצו לאספת הורים, כל הדברים האלה, פה, פה. בינתיים, מי אתה, מה אתה, לא היה להם אף פעם זמן לשבת ולחשוב על זה. עכשיו שמסיריו של המלך, מתחיל פתאום, העולם מתפרק, ואתה מתחיל לחשוב, כמה אנשים נהיו רוחנים רק אחרי שהם נהיו חולים. נכון? אז יש מטרה, שולחים אותך, מה שנקרא, לחופשה, איך קוראים לזה? חופשת הבראה. זה לא... לחשוב על זה. תלך לחשוב על זה. חופשה כפויה. יותר נכון. אז זה העניין של הנשר, זאת אומרת שכל העניין, צריך לזכור שפרשת פנחס גם מגיעה תמיד בראשיתה של תקופת ימי בין המצרים. וימי בין המצרים זה ימים של דין. אז מה אתה עושה עם הדין? אז אם אתה לא רוחני, אתה מתחבא. מכירים את הסיפור על ההוא שהלך לבגד עתידות, ואמר, ביום שלישי הבא אתה תהיה בבית סוהר. אז הוא לא יצא מהבית כל היום, הוא היה בבית סוהר. נכון? אז יש אנשים שאומרים, זה דין, אז הם שמים את עצמם בבית סוהר. הם לא יוצאים, הם לא מדברים, הם לא קונים, הם לא מוכרים, הם לא זה. הם פשוט שלושה שבועות בדין. גם דין, אולי תחשוב על מה, מה עשית לו בסדר, אתה בבית סוהר. אבל זה לא הכוונה. כי דין, בהימנעות אתה לא מתקן את הדין. כל העניין של שלושת השבועות האלה לפי הארי, זה למתק את הדין. התפיסה הרגילה, את הדין צריך לסלק. לא, דין לא מסלקים. את הדין ממתקים. ולמה? תכף אנחנו נראה. אז עכשיו, בואו ניכנס למילים ונראה איך הכל מוצפן במילים של פרשת פנחס. פרשה מתחילה, ודבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל ישראל. אוקיי. עכשיו, מה שחשוב פה זה לזכור שבמילה פנחס, הרי השם פנחס יש בו יוד, לא בכל הכתיבים, והיוד הזאת בתורה עצמה היא יוד קטנה. כלומר, זה האות הכי קטנה בתורה. יש עוד מקומות שמופיע יוד קטנה, אבל זה בעצם האות הכי קטנה בתורה. יוד קטנה, הרי יש שלושה גדלים, יש מדיום, לארג' וסמול, גדלים של אותיות בתורה. רוב התורה זה במדיום, ומעט מאוד מקומות יש בסמול ובלארג'. פה יש יוד קטנה. למה יוד קטנה? המדרש אומר שהתורה בתחילה ניתנה בשני סוגים של אש. אש שחורה שכתובה על אש לבנה. האש הלבנה מסמלת את האור. האש השחורה מסמלת את הכלי שמושך את האור.
לכן האותיות בספר תורה צריכות להיות כתובות בשחור ולא בצבע אחר. כתוב שיהודי אלכסנדריה, שהיו כל כך עשירים, רצו, ביקשו מהחכמים אישור לכתוב תורה עם אותיות של זהב. לא ישבו להם. למה? לא בגלל שזה מנקר עיניים. כי זהב זה לא שחור. שחור זה מה שמושך. מה מתחמם הכי מהר? מכונית, איזה צבע? שחור. כל מי שעשה את הטעות וקנה בחמסין הישראלי מכונית שחורה, יודע כמה זה נורא. אתה נכנס בפנים ו... זה כמו להיכנס למיקרו, כי זה, נכון? מה לא, כמה מוכנים לסבול בשביל היופי? אם שחור זה יפה? כן. היוד השחורה פה, מכיוון שזו עוד הכי קטנה, אז מה קורה? שיש הכי הרבה לבן. נכון? ושהבן אדם נותן מקום ללבן להיכנס, לאור, להיכנס, הלבן. אז... נכנסות התובנות, נכנס הכוח, נכנס הריפוי. אבל שהבן אדם ממלא את עצמו. כלומר, מלוא כל הארץ כבודו של הבן אדם. הכל הוא מלא עם עצמו. באנגלית קוראים הוא מלא עם עצמו. אז עליו אומר הבורא, אין, אני והוא יכולים לגור במקום אחד. למה? הוא לא ישאיר לי מקום. ואם אין מקום לאור הלבן, אין מקום לבורא, אז אין מקום לא לריפוי. זה שום דבר. אבל למה שאדם ימלא את עצמו, עם מה הוא מלא את עצמו? עם הדין. זה מה שיוצר את כל המחלות. עכשיו בואו נראה מה קרה כאן. כי בכל אופן כתוב, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. קודם כל המילה חמתי, השורש שלה היא חום. נכון? חום זה אחד הסימפטומים הנפוצים למחלה. נכון? חום. אבל בעיקר אנחנו יודעים שחום הוא תולדה של דינים. אדם שהוא מלא בדינים, וזה כבר התגלה שנות ה-70, אני חושב כבר גילו את זה, שהאדם שהוא מלא בצדקת עצמו ובתאווה עצומה לעשות, להשיג, להצליח וכולי, והוא תמיד צודק ואף אחד לא צודק, ולמה אף אחד לא מקשיב לי ורק אני דואג פה, מכירים את הטיפוס? הטיפוס הזה, יש שם המון אש, נכון? המון חום, המון דין. וברור שאנשים לא משתפים לך פעולה, כי אף אחד לא אוהב אותך ככה. למה, איך אפשר לאהוב מישהו שהוא כל הזמן צודק ואף אחד, כולם טיפשים, כולם אפסים, כולם לא עושים אף פעם טוב, תמיד, תמיד כל מה שאתה עושה זה לא בסדר, כמה אחרי שכבר יש לעובדים שלך לעבוד איתך? אז מה שנקרא, זה נבואה שמגשימה את עצמה. אם אתה אומר לאנשים כל הזמן שהם לא בסדר, וכולי מי הוא לא בסדר, אלא הם לא רוצים לחזב אותך. אוקיי? אבל אז התגלה שהאנשים האלה, אלה הם הקבוצת סיכון הראשונית לקבל מחלות, מחלת העורקים הכלילים. זה כבר נודע בשנות ה-70-80, נכון? ואז התגלה שבעצם מחלת העורקים הכלילים זה בעצם דלקת, נכון? זה השיב את חמתי. איך מורידים את הדלקת? איך מורידים את הדלקת? דלקת זה יותר מדי דין. אין משהו שיקרר את זה, נכון? מה קרה בקור בפוקושימה? הייתה רעידת אדמה, בריכות המים שמקררים את המים, כל המערכת שמקררת את הכור הגרעיני, הלך, המערכת הלכה, ואז הכור פשוט חימם את עצמו עד שהוא התיך את עצמו, והנשורת הגרעינית, לא מספרים לנו מה קורה, אבל כבר זה הגיע עד החוף המערבי של ארצות הברית וממשיך להתפשט. אוקיי? זה מה שקורה שאין מה שיקרר את הדין. כלומר, אם הבן אדם עובד רק על הדינים, ברור שהתוצאה תהיה חום, דלקת. ואז אנחנו יודעים, יש המון מחלות שהן מבוססות דלקת. אוקיי? אז מה, אם אנחנו ניתן כל מיני תרופות נגד דלקות, האם פתרנו את הבעיה? לא, אנחנו רק שמנו פלסטר, נכון? לא פתרנו את הבעיה, כי הבן אדם הוא אותו בן אדם, עם אותה התנהגות חולנית, לא מאוזנת. הוא ממשיך להזיק לעצמו, ומה שעשינו, הוצאנו אותו מבית האסורים. בלי האישור של המלך. כי לא שינינו את העניין. אוקיי. אז עכשיו,
נמשיך. איך הוא עשה את זה? בקנאו את קנאתי בתוכם. עכשיו פה יש מילה שבעולם שלנו, המודרני, המילה לקנא לשם, זה מילה מאוד לא חיובית. למה? כי אלה שמקנאים לשם, אלה שהם דתיים קנאים, ולא משנה איזה דת, זה לא נגמר טוב. נכון? ממש לא נגמר טוב. אבל זה לא מה שהוא אומר פה. מה זה לקנא את קנאתי? מה זה שבן אדם מקנא לשם? העניין הוא פה שבן אדם עושה משהו מקנאה לשם, הוא עושה את זה בהתלהבות עצומה, במסירות נפש אדירה, ובמחויבות בלי גבול. זה קנאה. כלומר, יש קנאה שבעולם, אם אנחנו מדברים על הקנאה שאנחנו מכירים בכל מיני דתות, זה אנשים שעוד לא רק שהם היו חילונים, היו טיפוסים לא נחמדים, עכשיו יש להם הגברה למחלה, כי עכשיו יש להם הצדקה אלוקית להיות לא נחמד. נכון? ואז, ואיך אתה יודע? כי אתה מרגיש מהם מה? דין. ואם אתה מרגיש מהבן אדם רק דין, מה זה אומר? שבן אדם יצא מהאיזון, מהאיפוס, הוא עכשיו בתהליך של שריפה. שקודם כל מי נשרף פה אחי? הוא עצמו. ואנחנו יודעים שאין נותן מה שאין בו, ולכן תהליך השריפה הזה הוא מוציא החוצה. לכן כמה שאנחנו רואים בן אדם שמטיף, שמדבר בשם התורה, בשם הבורא, ואתה מרגיש את הדין, אתה לא מרגיש לא נוח, אתה מרגיש לא נעים, נכון? כי זה, הוא משדר תחושה של דין, זה תחושה חולה, נכון? אוקיי. אבל זה לא הקנאה של פנחס. קנאה של פנחס, הקנאה הרוחנית, זה קנאה של מתוך התלהבות עצומה, אבל שבן אדם נמצא, ובואו אני אסביר את זה, שבן אדם נמצא במקום של מחויבות עצומה לאהבה, לעקרונות של הרוחניות, של לעשות את הדברים כמו שצריך, בלי הנחות. התוצאה היא ריפוי. כלומר, בוא אני אסביר את זה. בן אדם חולה, למה הוא חולה? פנחס, איך הוא הורג את השניים? עם רומח. ואנחנו רואים שזה שוב יש פה קוד. רומח זה כתוב ריש ממחת. ריש ממחת שבן אדם אומר שהוא עושה משהו עם כל כולו ברמח עבריו, נכון? עכשיו רמח זה עוד קוד, יש עוד קוד, זה 248 עברים, אבל יש עוד קוד נסתר מאחורי זה. 248 זה גם גימטריה של אברהם. מה זה אברהם? חסד. ולכן המקובלים מסבירים לנו שלכל איבר בגוף של האדם מהרמח עברים יש מערכת חיסונית שעוטפת אותו, שהיא עשויה מחסד, מאנרגיה של חסד. כשאדם יותר מיני בדין, הכיסוי הזה, החיפוי הזה, עובר קורוזיה. כשהחיפוי הזה נעלם, אז עכשיו אותו עבר חשוף. מה מעלים את החיפוי הזה? דין. דין. מה זה דין? בוא נגיד את זה ככה. אנחנו רואים שני סוגים של דין אצל בן אדם שהם בעצם תולדה של דין אחד. דין אחד זה שהבן אדם נורא ביקורתי. זה לא מספיק, זה לא בסדר, זה לא ככה, זה לא ככה. הוא ביקורתי כלפי אנשים, הוא ביקורתי כלפי טקסים, הוא ביקורתי כלפי חפצים. הוא ביקורתי, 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 ביקורתי כלפי הבורא. למה עשית לי ביקורתי? אבל אנחנו יודעים שבן אדם כזה הוא מאוד ביקורתי גם כלפי... הוא ביקורתי ולא סלחן. זאת אומרת, למה הוא כזה? אז יש כל מיני מחקרים שמראים שזה כתוצאה מזה שבן אדם נפגע מאוד קשה. מישהו פגע בו בילדותו, הייתה לו אכזבה, הייתה לו אהבת נעורים, וזה היה אחר כך שמישהו עבד עליו. בן אדם שהוא עובר מצב של, הוא חוטף דין קשה, אם זה דחייה, אם זה אכזבה, אם זה כישלון, בפרסיה או בפני עצמו וכן הלאה,
הבן אדם נסוג לתוך עצמו עם תחושת כאב קשה מאוד. זה דין. עכשיו, יש שני סוגים של דין פה. יש דין אחד שמצד אחד אתה נורא כועס על אנשים. אתה לא סובל אנשים. אתה לא סובלני לאנשים. כי אתה בדין. כי הדין שהכניסו בך עדיין אוכל אותך מבפנים. ואם עוד לא התמודדת עם זה, העברים שלך מבפנים, אין להם את החיפוי של החסד, כי אתה בדין כל הזמן. אז הם מתחילים לצעוק, הצילו, תעשה משהו, תנקה אותי מהמשקע הנוראי הזה שהשקעת אצלי. ואז זה מופיע בתור מחלה. אז מה בן אדם ייקח תרופה נגד דלקת? לא, בן אדם צריך להיכנס פנימה ולשאול, למה אני כל כך כועס? למה אני בדין? מה נדלק אצלי? איפה הדלקת שלי? ומצד שני, הרבה אנשים שמחפשים את הדין, ואז הם רואים פתאום איך אנשים שהעליב אותם פגעו בהם, ואתה תופס את המקום שמשם הם הגיעו. אתה פתאום מתבייש, למה, מה רציתי מהם? מה כעסתי עליהם? סך הכל הם באו מהכאב שלהם. מצד אחד, מצד שני, יש בעיה אחרת. כי כל השנים האלה, אתה גם בדין על עצמך. למה נתתי להם לעשות לי את זה? או הם עשו לי את זה כי אני לא מספיק טוב. אז אתה בדין על עצמך. ואז הם ממש, אתם יודעים מה זה חרפיפיות, שיש לה חודים בשני הצדים. זה, אתה דוקר את עצמך ואתה דוקר אנשים אחרים. שהבן אדם הולך עם הכאב הזה, הכאב הזה זה דין. ואז מה קורה לחסד? מה קורה למערכת, לחיפוי של החסד שאתה נולד איתו? כי אתה בא מהרחם, ושם הרחם של אמא, נכון? מה הסמל של שמישהו מוגן כמו ברחם אמו, נכון? רחם, רומח? רומח. רמח? רחמים? אוקיי? אז מה קורה? אז הבן אדם הורס את זה. ושזה נהרס, העבר הזה מתחיל להיות חשוף. אז זה חיידקים, נגיפים, אוטואימוני, לא משנה מה שתקרו לזה. אז אתה רואה מחלה. אבל זה דין. יש גם את אלמנט מגיבוי קודם שנכנס לזה? ברור. כי אם זה קורה, יש אנשים שזוכרים את זה מגיל 3, 5. מה קרה בגיל 5? פתאום, למה? זה משהו שפשוט קרה, כי יכול להיות שקרה משהו מאוד דומה לאח שלך באותו גיל, באותה סביבה, וזה לא הזיז לו. למה? הוא זוכר בתור משהו, הייתה להם בעיה וכו', הוא אפילו זה לא שלו. למה אנחנו עושים את זה שלנו? כי זה אנחנו מביאים, בעיקר אם אתה רואה את זה מגיל ילדות. אז ברור שזה משהו שמגלגול קודם, שאנחנו מאמצים לעצמנו מצב של דין, כי זה דין לא חלוט מהגלגול הקודם. זה גם יכול להיות תשלום, במרכאות, כן? מה זה תשלום? התשלום זה תיקון. מה זה קלקול? עד שלא מתקנים את זה, זה קלקול. כלומר, בינתיים זה עושה את הבן אדם חולה, זה עושה אותו לא סימפטי, לא רציונלי, הוא לא מסתדר, הוא עושה טעויות בשיקול דעת, כי הוא בדין, נכון? אז כל זמן שהוא לא מודע לזה, זה עדיין לא תיקון. מתי זה תיקון? מתי שהוא מתחיל להיות מודע לזה. אוקיי? אז זה מתחיל להיות תיקון. ולכן, אנחנו שואלים את השאלה, הרי אם בן אדם, הרי למה בן אדם לא מתקן את זה? רוב המקרים, בן אדם בורח מהכאב כי קשה לו להתמודד איתו. אז איך הוא בורח? בלהאשים. כשאתה מאשים את הזולת, אתה בעצם מפנה את האצבע נגד האויב הדמיוני כדי להתרחק מעצם זה שאתה לא מוכן להסתכל לכאב שלך ישירות בעיניים ולהתמודד איתו. כן לך כוח. זה הדחקה. כן לך כוח. כי אתה לא מספיק חזק. מצד אחד. מצד שני, תסתכלו על פנחס. שזה בא ממקום של קנאה. מקום של קנאה זה מקום שבן אדם מקנה להשם, הוא מקנה למשהו חיובי, אז הוא עושה את זה בהתלהבות עצומה, כמו שאמרנו, במחויבות, בלי פשרות, בשלמות. זה מקום אחר לגמרי. זה מקום עם הרבה מאוד אנרגיה. נכון? פנחס לא הגיע לזה סתם. ברור שהבן אדם עשה עבודה קשה מאוד להגיע לזה. בעולם שלנו
יש המון סרטים על סופרמן. כל מיני אנשים שהם על אדם. איך זה קרה להם? היה איזה ברק שפגע בהם, תאונה. מאוד אופייני לציבור של היום, שאיך אתה תהיה בן אדם סופרמן, זה יהיה בתאונה. היהדות לא מאמינה בתאונות. בן אדם רוצה להיות סופרמן, הוא יכול, אבל צריך להשקיע המון עבודה. המון עבודה. אז זו, הארי אומר, כל בן אדם תיאורטית יכול להגיע למדרגה של משה רבינו. משה רבינו לא היה סופרמן? נכון? קרא את ים סוף. הפיל את פרו ומצרים בעשר מכות, הוא ואהרון לבד. נגד אימפריה עולמית, נכון? לא? הביא את המן, הוליך, קודם כל הוא ניהל את עם ישראל 40 שנה, זה כבר... ושרד. כבוד עלה לשמיים אחרי זה ככה בטוב הסיטית שלי ו... מובן מה שאני אומר. זה לא בא בחינם. להיות על אדם זה עבודה קשה. שהאדם מביא את עצמו למקום של לחיות, של להיות מסוגל לקנה. זה אומר זה להיות בתדר אנרגטי מאוד מאוד גבוה של עוצמה, של חיבור, של מיקוד ושל הקרבה עצמית. אבל מה שאנחנו יודעים, אני ראיתי את זה בעיניים, בהיסטוריה רפואית, ישנם אנשים שמתגלה אצלהם איזושהי מחלה סופנית. הרוב נותנים לזה להרוג אותם. הרופא אומר, זה הסוף, אז הם היו ילדים טובים כל החיים, עשו מה שאמרו להם, שאמרו להם למות, אז הם מתו כמו ילדים טובים. אוקיי? אבל יש את אלה שאומרים שלרופא אתה לא תגיד לי מה. מי אתה שתגיד לי מתי אני אמות? סטטיסטיקה אומרת שמאלה יש הרבה שנשארים בחיים. אותו אדם שנכנס לאותו מקום של קנאות, של חיבור לעבודה רוחנית, ללא פשרה, במיקוד, באכפתיות, בעשייה, באנשים האלה מסוגלים לעשות מה שנקרא נס. מה זה אומר? אני ראיתי אנשים שעשו, שתוך שבועיים, מהרגע שהם נכנסו לתדר הזה, הם ריפו בעצמם סרטן סופני, שהוגדר כסופני, טרשת נפוצה, לופוס, כל מיני מחלות שאין להם ריפוי. אוקיי? וראיתי בעיניים איך זה קורה. הבן אדם פשוט ברגע שהוא נכנס לתדר הזה, למה? זה רפואה. למה? כי תשימו לב, מצד אחד, אצל פנחס, הוא עשה את זה כדי להציל את עם ישראל. אז היה כדי לעשות כזה דבר, להקריב את עצמך, אתה צריך שתהיה בך אהבה עצומה אל הזולת. בן אדם ששונא אנשים כי הם לא מספיק אינטליגנטים, או לא מספיק ברמה שלו, לא עושה את זה, נכון? מה, אני אקריב את עצמי בשביל הבהמות האלה? שום פנים ואופן. נכון? הוא עשה את זה מאהבה. מצד אחד, האהבה זה חסד. מצד שני, הייתה שם עוצמה אדירה של אש, של התלהבות. נכון? והוא סינתז בין שניהם, לזה קוראים נשר. שבן אדם מתחבר לתדר הזה שנקרא נשר, נפתחים שערי הרחמים. אז אפשר להוציא את אלה שהם על ערש דווי ממחלתם. מובן? וזה לא עניין טוב, זה ייקח זמן וצריך המון דיאטות ואוכל כזה. אני לא נגד, זה תמיד עוזר. צריך בן אדם, גם צריך הגוף שלו, צריך להיות חזק וכולי, בן אדם צריך לאכול מה שצריך, זה לא העניין. אבל יש אנשים שאוכלים אוכל בריא, לא עוזר להם. למה לא עוזר להם? כי הם לא טיפלו בבעיה. הם עדיין הולכים עם הדין בפנים, ועדיין מפחדים להסתכל לו בפנים. זאת הבעיה. איך אתה יודע? כי הבן אדם במקום הולך ומאשים אנשים אחרים. אז זה בגלל, זה כעס שאני זה בגלל לא, בגלל זה, בגלל... מה זאת אומרת בגללו? למה בגלל מישהו אחר? לא למדנו שלא אחור, לא אחבר גנב אלא אחור גנב, ופרצה קוראת לגנב? לא למדנו את זה? למה בן אדם הזה מפריע לך? הוא מפריע לכל העולם?
רוב העולם. מה עם אלה שלא מפריע להם? למה הוא לא מפריע להם? כנראה שהוא לא כזה מעצבן. או, הם לא מתעצבנים כי זה פשוט לא שלהם. שבן אדם הוציא אותי משלוותי, זה בגלל שהוא נשלח להיות לי כמראה, להראות לי שיצאתי משלוותי. מה זה אומר עליו? אין לי מושג. מה זה אומר עליי? שיצאתי מהאיזון, ואני עכשיו צריך ללמוד איך לתקן את זה, כי עכשיו, במקום להסתכל על לא בסדר, זה להסתכל ומגיד, מי אמר את זה? מאיפה אתה? איפה אתה מתחבא? מה אתה עושה לי עוד כל מיני מניפולציות שאני לא יודע? כי אם יש בתוכי משהו כזה קטן וכעסן שמאשים וצועק על מישהו אחר, כנראה שהוא יושב בפנים וכואב. ולכן כל הפוסל הוא פוסל. אז זה שאתה כועס על מישהו, זה מראה שאתה כועס. אבל אם אתה כועס על מישהו בגלל שהוא גנב שקרן, זה לא אומר שאתה שקרן, זה אומר שאתה כועס. ואם אתה כועס, זה יפתור את הבעיה? זה ייתן לך יותר אינטליגנציה? לא. יותר כוח? לא. מפריע לי, אז מפריע לי, כן? הנקודה של... מי צועק בפנים? אוקיי. של לטפל בדין עם דין. בעצם ההריגה זה דין. נכון. נכון. כאשר בן אדם נמצא... כשבן אדם נמצא, תשימו לב מה שאני אמרתי, כשפנחס הרג את השניים האלה, כל חז"ל למיניהם שמפרשים את זה אומרים, אל תעשו את זה בבית. למה? זה היה חד פעמי, לא יקרה עוד פעם. מה הם רוצים להגיד? שמה, אף פעם אף אחד לא יגיע למדרגה הזאת? לא, הם לא אומרים את זה. הם אומרים, אל תיקח דוגמה. כלומר, שאתה תגיע למקום הזה של לקנא את קנאת השם, אתה תדע מה לעשות. במקרה, הם גם מסבירים למה, מאיפה הוא לקח את העניין. אבל למה משה רבינו שכח? כי משה רבינו היה פגוע. הוא לא יכול לחשוב על הפתרון. פנחה שיעלה לתדר של קו אמצעי של כוח אדיר, של נשר, אתם יודעים מה שהנשר רואה מלמעלה? לא רואה מלמטה. נכון? אז עד שאתה לא מגיע לשם, אתה לא יודע מה אתה תעשה. כשנגיע לשם, נדע מה לעשות. לכן, לא, שתגיע לזה, אז אתה צריך להרוג אותה. לא, שתגיע לזה, תדע מה לעשות, אולי צריך לחבק אותה. אולי במקרה הזה. אבל אז אתה תדע. שאתה נמצא במקום של לקנא קנאה. אבל יש עוד משהו בזה. לקנא מה השורש? קופנון א'. מי שיודע קבלה, קופנון א' זה סמל אדיר. מה זה קופנון א'? 151. מה זה 151? מקווה. רגע, אז כל מי ש... זוכרים שיש ביטוי שאומר תובל ושרץ בידו? מבינים למה? ובן אדם עושה את עצמו שהוא מקנה את קנאת השם, אבל הוא עדיין מחובר לשנאת הזולת. האם זה לא מטהר את השרץ? אתה עדיין אוחז במקור של הטומאה. אתה לא יכול להתאר שאתה עדיין, אתה תובל, ואתה אמור להתנקות מהדין, ונכון, מים עושים, מנקים את... ולכן הארי אומר שבתקופה הזאת, הרבה מקובלים, בתקופה של ימי בין המצרים, מומלץ לעשות הרבה מקווה. למה? כי זה מים מתארים. מים מתארים. אבל אם הבן אדם תובל והוא עדיין כועס, זה תובל ושרץ בידו. איך אני יודע? ואהבת רק כמוך, כל התורה על רגל אחת. אמרנו את זה הרבה פעמים. בן אדם עובר יום שבאמת הוא היה במדרגה גבוהה מאוד של עשייה רוחנית, מאוזנת, עם מלא התלהבות ונתינה וכן הלאה, וגם הצליח לך בעסקים ובא גם, הכל הלך משהו, משהו, משהו. ועכשיו בא בן אדם שבדרך כלל מצבן אותך. הוא מצבן אותך עכשיו? כן? לא. ממש לא. למה? ברגע שאנחנו מלאים בעוצמה חיובית, זה נראה כל כך מיותר לכעוס על מישהו או להאשים מישהו, נכון? זה בכלל לא שייך. כי אתה בתדר שזה לא שייך. אוקיי? אז לכן אם הבן אדם
עדיין כועס ושונא, סימן ש לא נכנס על המדרגה הזאת של קוף נון א'. אבל יש עוד צד לזה. כמה ימים יש בימי בין המצרים? 3 שבועות, שזה 21 יום. 21 יום, הארי אומר, זה שם א' כ' י' כ'. א' כ' י' כ'. מוכר לכם? שמשה שואל, מי שלח אותי? אהיה אשר יהיה. אי אפשר לתרגם את זה לאנגלית, זה כל כך תינוקי. אהיה זה שם אלוקים, שם של הבורא, שקשור למדרגה של בינה. והכוח של, מאיפה מגיע הכוח של המקווה? מבינה. אוקיי, עכשיו תיקחו את א', א' למד פי. אוקיי? ה', י' וה', אוקיי? א' למד פי כמה זה? 111. ה' זה 10. אז 121. אוקיי? י' זה 20. י' ו-ד'. אז יש לנו 100. כמה? 121 ועוד 20, 141. ועוד ה' 10. כמה זה? 151. ה' זה 5. ה' י' במילוי. איך כותבים ה'? ה' ה'. אוקיי? במילוי. א', כ', י', כ', במילוי, זה יוצא 151. מוכר לכם המספר מאיפשהו? כלומר, כל העניין של שלושת השבועות של ימי בין המצרים, זה זמן של עוצמה אדירה, שזה פשוט מה שצריך לעשות עם הדינים, כמו שאמרנו, זה למתק אותם, לא מלמחוק אותם. רגע, אפשר להפעיל איזה כלי חשמלי בלי המינוס? מה יהיה אם נבטל את כל המינוס? יושב בחושך, נכון? כלומר, אפשר לבטל את הקו שמאל אצל הבן אדם, את החום, את הדלקת, הבן אדם פשוט ימות מהיפרתרמיה, נכון? היפותרמיה. פשוט הבן אדם יקפע. ברגע שהחום יורד מתחת ל-30 ומשהו, לא, זה הלך. אתה צריך את החום. אנחנו לא נפטרים מהדין, אנחנו צריכים למתק אותו. ואיך אני ממתק אותו? שאני מחבר אותו עם החסד. עכשיו, מה זה עושה? מה זה עושה? בואו נמשיך. שימו לב, זה רק מהפסוק הראשון. ולא קיליתי את בני ישראל בקינתי. למה בני ישראל צריכים להיות קלים בקינתו של הבורא? או, דבר מאוד פשוט. הרי הגוף שלנו בנוי ממה? מתאים. עכשיו, חצי בערך מהתאים שלנו זה תאים שלנו, שבעצם התרבו מהביצית וכו', אבל חצי זה תאים של כל מיני חיידקים ש... בלעדיהם אנחנו לא יכולים לחיות. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל ככה אנחנו, ככה זה עובד. אוקיי? עכשיו, כל זמן שכל התאים האלה, בהרמוניה, קוראים לזה בריאות. אבל ברגע שאתה מתחיל למשוך פה, למשוך שם, דין כאן, דין שם, ואתה מוציא את הדברים מהאיזון. יש פה כעס, יש פה אכזבה, שזה גורם לכעס וכן הלאה. מה קורה? הכל מתחיל לצאת מהאיזון. נכון? ולזה קוראים מחלה. שזה לא מתפקד, זה לא מתפקד, לא, להפך, לא רק זה. תאים מתחילים ללחם בתאים. הגוף פתאום, המעי, במקום להיות מלא בתאים שעוזרים לנו, מה שנקרא, נו, יש את התאים שהם ידידותיים, הביו... הפלורה, נכון? מה ששמים ביוגות. כן. אבל אז מתחילים להתמלא בתאים, בחיידקים שממש לא נחמדים. הגמרא אומרת, גם הזוהר, שהם מייצרים רעל, שהרעל הזה מייצר אשנים במוח. שזה שבן אדם יש לו עייפות כל הזמן, הוא מטושטש, הוא לא מרוכז וכן הלאה, זה מגיע מהרעל, ככה הגמרא אומרת, שמייצרים החיידקים הרעים שבמערכת העיכול. שהם קשורים להתנהגות לא חיובית, לא רוחנית. זאת אומרת שבן אדם בהתנהגות מאוד ריחונית וכולי, פשוט מה קורה?
שבן אדם נכנס לאותו פוזה של פנחס, של אנרגיה חיובית, של אמונה, של שלמות, של אהבה, של עשייה בהתלהבות, הוא מקנה את קנאת השם בכל מה שהוא עושה. כל התאים שבגוף שהם בריאים מתחילים לחזור להתנהג כמו קהילה, במקום להיות רדופים ומסכנים, הם באחדות. יתר התאים או שהם מתחילים, או שהם מצטרפים אל הרוב, או שהם חייבים ללכת. למה? הם לא בתדר, הם לא שייכים. דוגמה, פעם בא אליי זה מישהו, חייתה לו חברה ענקית וזה, אבל הוא היה בתחרות ופחד ליפול ומה לעשות. ואז דיברנו על העניין של, הוא הלך לרב שלי, ודיברנו על העניין של איך מכניסים חזון ועשייה ושמחה וכן הלאה בעבודה. ואז הפריון עולה וכן הלאה. באמת. ואז הוא אמר, ומה, תמיד יש בכל מחלקה, יש כל מיני כאלה שהם משביטי שמחות. מה, אתם עובדים כל כך קשה, והם מתלוננים ומפריעים וכן הלאה. ואז הוא הגיע למסקנה שבעצם ברגע שהרוב עובדים באנרגיה מאוד גבוהה, מה קורה למשביטי שמחות? שתי אפשרויות. או שהם מצטרפים ונעים כמו כולם, כי זה מדבק, שכולם בהתלהבות ובשמחה זה מדבק. או שהם כל כך שונאים את האנשים האלה שעושים עבודה חיובית, שמעשינה הם לא יכולים להישאר, שהם פשוט עוזבים. הם מתפטרים. זה מה שקורה לגוף שלנו, שאנחנו נכנסים למצב כזה. חלק מהתאים מצטרפים לחגיגה, וחלק פשוט עוזבים כי הם לא יכולים. ולכן לא קיליתי את בני ישראל בקנאתי. אותם מבני ישראל שלא היו מחוברים, בשבילהם יש תאים אצלנו בגוף שאנחנו בריאים, בשבילהם זה רע מאוד. הם חיים מנבלות. הם חיים מה זה נבלה? זה גוף שנרכב, מזה הם חיים. אין להם מקום. חייבים לעזוב. או שנעלמים או שמצטרפים. ולכן גם העניין שאנחנו יודעים שבריפוי יש הרבה פעמים כאב. נכון? בן אדם מעשן סיגריות, נתנו את הדוגמה הזאת אלפי פעמים. מעשן שתי חפיסות סיגריות ביום. ואחרי זה לא חושב, הגיע הזמן לעשות תשובה ולא. לא, לא להיות גם מפגע סביבתי וגם אחר כך מה אני אחלה ואני אהיה עומס על הסביבה, על המשפחה. למה? זה, אני לא חייב. אני לא חייב לעשות את זה. אוקיי, ומפסיק לעשן. ומה הפרס? שלמחר בבוקר הוא קם והריאות שלו נפתחות, נכון? איזה משלל עוד קורה? הוא אומר, לא, הוא נהיה חולה נורא. קוראים לזה משבר ריפוי. כל המצבים של התאהרות, זבל עולה למעלה. יש דין. יש דין לא נעים. כשצריכים להחזיר את הכל לאיזון, גם יש מצבים קשים. ואתה צריך להיות בדין עם עצמך. כי הגוף צועק, לא, אני צריך ניקוטין. נכון? כל סוג של התנקות, זה קורה. ממש לא נעים. כלומר, כל זמן שבני ישראל היו כבר בתדר של השליליות, הם היו צריכים להתקלות. מה שפשוט פנחס עשה, הוא החזיר את הכל לאיזון במכה אחת. אומרים ברפואה סינית שיש כאלה שהם רופאים מעולים, הם תוקעים לך, אתה נראה כמו כיפות. ויש כאלה שרק סיכה אחת והכל מסדר. מובן? מכירים את ה... בסיכה אחת, זה מה שפנחס עשה. סיכה אחת, טק, והכל נסתדר במקום. מה? וואחת סיכה, כן, אבל הכל ביחסים. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. ופה עצם העניין. מה זה רפואה? זה שלום. שכל האיברים והתאים שבגוף מרגישים שהם חלק משלם אחד. אין לך חלקים שיש להם אג'נדה נפרדת. עכשיו תבינו, אם בן אדם חי בפירוד כל הזמן עם הסביבה, איך הוא יכול שיהיה שלום אצלו בפנים? יכול להיות? הבחוץ משתקף לך בפנים, והבפנים משתקף על הבחוץ.
בן אדם שיש לו שלום מבפנים, אין לו שום צורך להיות במחלוקת או בדין עם אף אחד בחוץ. זה, ככה זה עובד. כי זה שלמות. ולכן יש כאלה שאומרים שבגלל זה יש בשלום יש וו קטוע. כי הוו קטוע בעצם זה הופך את זה ליוד. אז היוד, יש כאלה שאומרים, בעל הטורים, כנגד 10 ניסים שנעשו לפנחס, באותו רגע שהוא עשה את מה שהוא עשה, שהראו שמה שהוא עשה היה לזה סייעתא דשמיא, סיוע מלמעלה. המצד שני, גם ברגע שהוו קטוע, אז היא כאילו נמצאת, אז זה שלם, המילה שלם הופיעה שם. והייתה לו ולזרוע אחריו ברית, ברית כהונת עולם תחת אשר קינה לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. אוקיי. אז איכשהו אנחנו הבנו שמכמה פסוקים אנחנו מבינים את כל הבסיס שעליו עומדת הרפואה. כלומר, לא משנה כמה תרופות תיתן לבן אדם. אם הבן אדם עדיין מתנהל עם המון כאב ודינים וחיכוך וחוסר הרמוניה פנימית. אני זוכר אחרי שנה שלמה בבית ספר לרפואה שלמדתי את כל התרופות, ואז פרופסור ראש מחלקת לרפואה באוניברסיטת תל אביב, לפרמקולוגיה, אומר, חבר'ה, אבל כל מה שלמדתם, תדעו לכם ששום תרופה לא מרפא. הכל זה רק טיפול בסימפטומים. אבל אתה רוצה להגיד לי שאם אני רופא עכשיו, אני צריך להיות שקרן לכל החולים שלי? יש כאלה שיגידו שהגזמתי, או שלא, תחליטו. אבל העדפתי ללמד קבלה, כי זה לפחות מטפל בשורש ולא בסימפטומים. אם כבר אתה רוצה לרפא. ואז ראיתי, כמו שאמרתי לכם, כשיש אנשים שבאמת עושים את העבודה הרוחנית מהכלים שעוד אנחנו נראה בהמשך, שבאמת עושים את זה, באמת הם יכולים להגיע למצב של רפואה ספונטנית, שהיא, מה זה לא ספונטנית, היא מגיעה מתוך עבודה מאוד קשה. מעבודה מאוד קשה. אבל זה רפואה שהיא רפואה אמיתית, זה לא שאתה הפכת את המחלה למצב רדום, או שאולי תחזור, למה? כי אנחנו לא יודעים מה עשינו. אז אם הרגנו את הסרטן, הרגנו את החיידק, אבל האם פתרנו את הבעיה שגרמה להם להופיע? לא. אם הבן אדם, איך אמר איינשטיין, אם תמשיך לעשות מה שעשית, תמשיך תחטוף מה שחטפת. כלומר, מה זה אי שפיות? לעשות את אותו דבר לצפות לתוצאה שונה, נכון? זה לא לוגיקה בסיסית. למה בבית ספר רפואה לא מלמדים לוגיקה? למה? זה לוגיקה. אם הבן אדם ימשיך באותו אורח חיים, הוא ימשיך לקבל את אותה מחלות. מה פה לא, זה לוגי לגמרי, נכון? נורא פשוט. לצערנו הרב, זה בתי ערך ספר לרפואה, משרתים אינטרסים לא של הלוגיקה, אלא של חברות התרופות, לצערי הרב. היום זה עניין של ביזנס, משום מה זה לא עובד. ההמשך, סעיף י' ז', פסוק י' ז' בפרק כ"ה במדבר. צרור את המדיינים והקיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם, אשר נקלו לכם, על דבר פאור, על דבר כוזבי, בת נשיא מדיין אחותם עמוקה, ביום המגפה, על דבר פאור. זה בדיוק לא מה שאנחנו אמרנו. למה לקחת נקמה? למה להאשים מישהו? למה להציק להם? למה לצרור אותם? נכון? זה לא נראה טוב? אם אני קורא בפשט. קורא. בין השורות. איך קוראים להם? מדיינים. אנחנו רואים בהמשך במלחמה הם הרגו את 5 מלכי מדיין. שמעתם פעם על מדינה שיש לה 5 מלכים? אה? מה פתאום 5? לא, לא נשמע לכם מוזר 5 מלכי מדיין? וכמה מדינות אתם מכירים שיש להם 5 מלכים? או 5 ראשי ממשלה? נניח, אנחנו כבר ברפובליקה, אין כבר מלכים כל כך. יש יותר נדיר. כן, מכירים איזה מדינה שיש לה 5 ראשי ממשלה? 5 נשיאים?
לא נראה, לא נשמע, לא עובד. מה פתאום חמישה? מה השורש של המילה מדיין? דיד. הרי מסביר לנו איך כל העולם כולו עומד על שחה דינים, שין קפה דינים. תיקחו את המילה דין, כפול 5, 325. כלומר, אנחנו מדברים פה על, אם אתה רוצה באמת להתרפא, אתה צריך לצאת למלחמה נגד המדיינים. מה זה המדיינים? זה אותם צבאות שדינים בתוך החיים שלך. אוקיי? עכשיו זה נהיה יותר ברור. איך אתה עולה על זה? מה? איך אתה עולה על זה? או, לכן, כמו שאנחנו יודעים, אחד הדברים, היום כבר יש המון ספרים שעוסקים בריפוי, שמדברים על איך אתה נכנס, קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו יודעים במבוא לקבלה, קורס מבוא, זוכרת יד שקול קורס כזה, אוקיי. ושם, בשיעור 4, אני חושב, לומדים איך להיות בורא. מה, איך עושים את זה? שלב ראשון, מה? לזהות שאתה בתגובה. ואז מה צריך לעשות? חוק מספר, כן. לעצור ולהכניס את האור. עכשיו, מה אני עושה? מה זה לזהות התגובה? זה לזהות, רגע, במקום שמישהו צועק, הוא שונא אותך, הוא לא בסדר, וזה תשאר, רגע, מי צועק? זה התגובה. זה המדיינים שלי, שיושבים בפנים, אותם, מה אני צריך לעשות? לא לעצור אותו, אלא קודם כל מה? מי דיבר? מי פה שמי הייתה תגובה? אז מאיפה באה התגובה? היא באה מהבן אדם בחוץ? איפה אני מחפש אותה? לפנים. זה המדיינים שלי. ואז מה אני צריך לעשות? ליצור אותם. ליצור את המדיינים שלי. תפסת אותם? זיהית אותם? עכשיו, מה זה ליצור אותם? לעצר להם, נכון? עצור, עצור. זה החוק, נכון? חוק מספר 4, קורס מבוא לקבלה. עצור, ומה? תכניס את האור. תכניס את האור, כי אחרת הם יושבים אצלך, כי אתה מחזיק אותם, נכון? זה טובל ושרת בידו. עדיין עסוק בעדין. עכשיו, איך אתה צורר אותם הכי הרבה? בזה שאתה מכניס המון אור וחמלה, אתה מוחק אותם. אוקיי? Okay? איך אתה יודע שעשית את זה נכון? זה לא חוזר. אם זה חוזר, סימן שהפעם הקודמת לא הייתה מספיק חזקה. אז עכשיו צריך להיכנס יותר עמוק. ואם אתה לא מצליח לעשות את זה בזמן אמיתי, אז עכשיו, אחרי שקרה המקרה, זיהית שיש לך איזה מדייני פה. זה לעשות מדיטציה של סליחה, שאני כיום, של להיכנס פנימה ולחפש את הקול הזה, לחפש את הרגש הזה, להסתכל בעבר שלנו, מתי בפעם הראשונה בחיים שלי אני זוכר שזה הופיע, מי גרם לי, ואז להתחיל לנקות את זה. ואולי זה לא יתנקה לגמרי בפעם הראשונה, אולי גם לא בפעם השנייה, אבל אם נמשיך, מה אנחנו עושים? זה צרור את המדיינים. ועל עכשיו, מי נמצא עכשיו בהתקפה? אני. מה קורה לרוב בני אדם? רוב בני אדם במגננה. איך הם במגננה? קודם כל לא מסתכלים על זה. לא, הם מדחיקים את זה. שנית, הם מחצינים את זה. זה הם השני. אוקיי? ברגע שאני מתחיל לעשות את זה, זה צרור את המדיינים. זה דבר ראשון. אוקיי, אבל יש עוד דבר. אחרי כן, פסוק א' של פרק ו', והיא אחרי המגפה עוד משהו שמאוד אנומלי, לא רגיל בתורה. אחרי המילה מגפה, זה פעם יחידה בתורה אני חושב שיש פסקה חדשה באמצע פסוק. מה זה אומר? איך זה נראה בתורה? פתאום אחרי המילה מגפה יש פס לבן. איך אנחנו מסלקים את המגפה, את המדיינים? צריך להכניס את האור, נכון? אוקיי? ויאמר השם למשה ולעזר בן אהרון, זה אותו פסוק, לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, לפני שיוצאים למלחמה, למדיינים, אבל מה עושים? שאו את ראש כל עדת בני ישראל. יש איזה, מישהי, שכחתי את השם, כתבה ספר המסע, קראתם את זה? כן.
היא מספרת הרבה על המדיטציות, היה לה סרטן בגודל של כדורסל, ברחם וכולי, והיא ריפה את זה לבד. אוקיי? והיא מספרת איך היא באמת היא מצאה את הדימים האלה, ואת הקושי, ואת האשמה, ואת הכעס, ואיך היא נכנסה בפנים, ונקטה את זה, ממש. אבל אחד הדברים שהיא מספרת שהכי עזר לה, זה שלכל מקום שהיא הלכה, ולכל אחד שהיא ביקשה עזרה, אמר לה, אני בטוח שאת יכולה לעשות את זה. זה שאו את ראש בני ישראל. בן אדם, אם יש לו מי שמרים לו את הראש ואומר, אתה חשוב, סופרים אותך, אתה יכול. נבראת עם היכול, בשביל זה נבראת, בשביל להתגבר על זה. זה עוצמה אדירה. ולכן, בן אדם בעיקר שרוצה להבריא, הוא חייב שתהיה לו סביבה תומכת. אם אתה נמצא בסביבה שכל אומרים, אוי, יש לך משהו נורא, מתים מזה. זה נורא סובלים. זה אסור להסתובב עם אנשים כאלה. זה רעיל. אז יש את הספר של דין אורניש, אהבה והישרדות. הוא היה רב מכר עצום בשנות ה-90. הוא הביא מחקרים מדהים על מחקרים מדעיים. איך אנשים שהם חלק מקהילה תומכת, חיובית ורוחנית, זה אחוזי ההישרדות שלהם. קודם כל, הם פחות חולים. וזה אני אומר לכם מנסה. שנית, אם כבר הם חולים ויש אפילו ניתוח קשה וכן הלאה, היכולת שלהם להבריא היא באחוזים ניכרים יותר מאשר אנשים שחוזרים הביתה לבד. מקסימום לאישה וכלב, או שני ילדים שהם גרים רחוק. קהילה זה חלק אדיר מהריפוי. אנשים שמאמינים בך ואומרים לך, אתה יכול לעשות את זה. יש לך את הכוח לעשות את זה. שאו את ראש, שמרימים לך את הראש. נופל לך ראש, לא, אתה יכול, אנחנו ביחד נעבוד על זה. ואני ראיתי הרבה מקרים. איך בכוח של העשייה המיוחדת, ותבינו, הייתי עד פעם במקרה נורא בבית חולים, שהרופא בא למשפחה ולחברים של המשפחה, ומתי יחד איתם, והרופא אומרת, אתם יודעים שזה סופני, יש לו מקסימום שבועיים, תוך שבועיים היא מתה. הייתה שם חברה של המשפחה, את הצופית גנט, היא אמרה לרופא, את יודעת שיום אחד יכניסו לכלא הזה. להגיד ככה. לא אומרים ככה. וזה מזכיר לי מקרה אחר. אישה שהגיעה אליי עם בעיה, שמצאו לה סרטן מפושט בכל הגוף, במוח, בכבד, בעצמות, בשרירים. ואמרו לה, איך היא הביתה למות, אף אחד לא יתקל בה. איכשהו הגיעה אליי, החברים, השכנים, ראו אותה, מצבה שהיא מאוד מצווכת, היא באה, התחילה ללמוד קבלה, לבוא לשבתות, ולעשות התנדבות, ולעזור לאנשים, וכן הלאה, ותוך שנה, היא ממשיכה לעשות התנדבות ולעזור ופה ולעשות דברים טובים וללכת למכון כושר ולאכול אוכל בריא ולעשות מדיטציות כל יום. היא אומרת, רגע, עברה שנה, מה קורה? לפעמים... אז היא הלכה לרופא. והרופא מסתכל עליו ואומר, גברת, היית אמורה למות כבר ממזמן. אבל אם את פה, כי כנראה שאת לא הולכת לשום מקום, בואי תני לי לבדוק אותך. הוא מודק, עושה לה את כל הצילומים, כל הבדיקות, ואומר, תשמעי, אני לא יודע מה את עשית, אבל את עצרת את זה. אין לי מושג, ותראי, אבל יש בעיה אחת. מכיוון שלא נראה לי שאת הולכת לשום מקום, נראה לי שאת מנצחת את זה, אני לא יכול להסביר את זה. אבל יש לך גידול במוח ליד האזור המוטורי, שאם הוא גידל עוד כמה מילימטר, את היא משותקת. חבל, אם את לא הולכת למות, אז מה את צריכה את הגידול הזה? תיסי עכשיו לקליבל קליניק, שיעשו לך שם ניתוח. טוב, קבעו לתור מהר, דחוף וכולי, היא מגיעה לשם שבועיים אחרי, הם עושים לה צילום, הגידול הזה במוח יצמק ב-50%. אתם יודעים למה? הייתם צריכים לראות את הפרצוף שלה, את הפנים שלה שהיא חזרה מהרופא, שאמר לה, גברתי, לא נראה לי שאת הולכת לשום מקום. הסאו ראש שהיה שם, היא חזרה עם כזה, היא ידעה שהיא מנצחת את זה, היא ידעה, עברה שנה והיא לא, לא כואב לה שום דבר, היא חיה חיים נורמליים לחלוטין, היא ידעה שהיא מנצחת את זה, אבל שמישהו עם סמכות אומר לך, את יודעת מה? זה שאמר לה, הולכת למות עוד מעט,
לא נראה לי שאת הולכת לשום מקום, את מנצחת את זה. תראו מה שמילים של רופא יכולות לעשות. אתם מבינים למה יום אחד אפשר לשלוח לכלא רופא שיגיד אתה הולך למות עוד שבועיים? כי הוא ימות עוד שבועיים, זה וודו. מעניין, אני השתתפתי במחקר רפואי כאיזושהי מחלה אוטואימונית. ואחת השאלות שתמיד חוזרת על עצמה בכל השאלונים שאני ממלאה, זה עד כמה את מרגישה בן אדם חולה. וזה כנראה גם נורא חשוב להם מבחינת המחקר לראות עד כמה אנשים מתקדמים וכדומה, בתחושה שלהם ובמחשבה העצמית שלהם. כלומר, שאדם חי בריא. מה? עצם השאלה מעמידה אותך בסיטואציה שאני צריכה לחשוב על זה. כן, בוא. הבנתם את העניין. לכן, כמה זה חשוב, שאו את ראש, שאתה נמצא בסביבה, שמרימה אותך, שלא נותנת לך ליפול, שלא נותנת לך להתלונן. הרי למה? אנחנו לא מושלמים. לכולנו יש את הרגעים, מה לעשות, הצדדים הלא מי יודע מה שלנו. אבל אם יש לנו תמיד מישהו שירים אותנו כשאנחנו נופלים, ומחזירים את החיוך לפנים, ואומרים, אתה יכול, מה אתה עושה מזה עניין? והרי בן אדם עם הספקות הכי נוראים, יש לו איזה שלושה חברים שהוא מאוד מחשיב. ומה אתה אומר את זה? זה קלי קלות, כולנו ביחד נעשה. הספקות שלך נעלמים. כבר ברור שאם יעשו עכשיו בדיקה רפואית, יראו שיש שינוי מיידי ברמה של המערכת החיסונית שלו. זה הכל שם. זה ריפוי אמיתי. אבל זה לא נגמר. אחרי הסיפור הזה, שכל בני ישראל ככה סופרים אותם אחד אחד, כל אחד, כולם חשובים. אוקיי? מגיע העניין של בואו נעשה עכשיו רשימה של כל אלה שמקבלים נחלים, כבר עשינו כבר מפקד, כל אלה שמקבלים נחלות בארץ הקודש. והיו חמש בנות צלופחד, שהן באות למשה, מה אנחנו? מה איתנו? הוא לא אומר להם, פניניסטיות, לכו מפה. אומר, אני אשאל. אומר הבורא, מה זאת אומרת? הן צריכות גם לקבל נחלה. שזה גם כן העניין של חשיבות עצמית. בן אדם שהוא במצב של מי אני, מה אני, מה אני נצח את המחלה, מה אני... קודם כל העניין שבן אדם קם עומד רגע, מגיע לי חיים. אבל יש פה, אבל איך אני מקשר אותם? מה השם של הבת הראשונה ברשימה? כי בכלל, מה אכפת לנו בכלל? מי הם הבנות האלה? והתורה חייבת לתת לנו את השמות שלהם. למה זה חשוב? כמה סיפורים יש לנו בתורה על אנשים שאנחנו לא יודעים את השם שלהם? מה השם של הבת הראשונה? לא, מחלה. מי, קודם כל, מי נותן לבת שלו כזה שם? נכון. כי בעצם אנחנו מבינים, להזכיר שוב, התורה היא לא ספר על דברים שהיו. זה לא התפקיד של התורה לספר לנו היסטוריה. למרות שיש המון מחקרים עכשיו וחפירות ארכיאולוגיות שמאשרות המון דברים ש... אבל התורה לא באה להיות ספר היסטוריה. יש אנשים שהיסטוריה מעניינת אותם, יש כאלה שלא מעניינת אותם. התורה זה ספר שבא לעזור לנו עם עצמנו. עם השם של הבת הראשון מחלה, הראשונה זה מחלה. מה קורה שם? אז יש רמז נוסף שכתוב את משפטן והנון הסופית, אם היו את זאות הכי קטנה בתורה, הנון הסופית זה זאות הכי גדולה בתורה. זה נון סופית ענקית. והנון סופית הזאת, זה בעצם מזכיר לנו שיש פה עניין עם חמש האותיות הסופיות, שנון היא אחת מהן. חמש האותיות הסופיות מסמלות גם כן, אם יש דרך אחת לסמל את הדינים, זה חמש פעמים דין, חמשת מלכי מדיין, הדרך השנייה זה חמש האותיות הסופיות. חמישה דינים וחמש אותיות סופיות. מנצפח. עכשיו שוב, אנחנו לא מחסלים אותם כי יש איזה סוד שאומר, מופיע במגדה, שכשבני ישראל היו על הר סיני וקיבלנו את הכוח של חיי נצח, הסוד של זה זה בחמשת האותיות הסופיות, וכתוב שאחרי החטא העגל והתנצלו מאדים מהתכשיט שלהם. היינו צריכים להוריד את התכשיט. מה זה היה התכשיט? אומרים חמש אותיות הסופיות. מה זה חמש אותיות הסופיות? אז אם ניקח אחד
אחד החלקים בתפילה שיש בהם עוצמה במיוחד, זה השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. כאשר מלך בגימטריה מן, יש לו מן צפח, נכון? מיינון. מלך בגימטריה צדיק. ימלוך, מה נשארנו? פי כף. זה בדיוק מלך, מלך, ימלוך, זה מנצבח. כלומר, כשבן אדם נמצא במקום הזה של האיזון והעצמה הרוחנית האמיתית, הוא יודע שהאור של הבורא היה איתו, נמצא איתו ויהיה איתו. ולכן, חמש האותיות האלה ביחד בגימטריה זה גם 280. קודם כל זה 10 פעמים כוח, ושנית זה אחד מעין בית שמות, עין ריש יוד של ודאות. שמה זה, אם כך, מה זה ודאות? אם אתה יודע ב-100% אתה מחובר בהוויה שהבורא היה שם איתך תמיד, הוא נמצא איתך כרגע והוא יהיה תמיד, אתה יכול לחוס על משהו? אתה יכול לחוס על המורה בכיתה ג' שכעסה עליך והליבה אותך לפני הכיתה ומאז אתה מסתובב עם הצלקת? או החברה השכנה שלך שסיפרה לכל החברות שלך איזה סוד ומאז את בבושה ויש לך, אתה מסתובבת עם הכאב הזה בפנים? חסר סיפורים כאלה? או עם החבר שהיה לי בגיל 20 ובגד בי וכולי ועשה לי דברים מאחורי הגב שלא היה? כולנו מסתובבים כל מיני כאלה דברים, ואת הדברים האלה, זה המדיין שלנו. אסור להסתובב עם הדינים האלה, כי זה כואב, ולא נברנו בשביל לחוב. אז מה צריך לעשות? ברגע שאני מסתכל על זה, במדיטציה, בתפילה, אני מבין, רגע, אבל הבורא היה שם. איך אמר רבי אשלג, רבי שמעון? הוא ישב 13 שנים בבוץ. ומה הוא אומר? הוא לא אומר, רבי פנחס בן יאיר אומר, אוי, שראיתיך בכך. מה הוא אומר? אשראי שראיתני בכך, כי אם לא ראיתני בכך, לא הייתי בכך. אתה יודע מה? זה נורא לשכב 13 שנים בתוך הבוץ, אבל תראה לאיפה הגעתי. כנראה, איפה יכולתי לשבת עם אליהו הנביא ומשה רבינו 13 שנים בלי שיתרידו אותי? תרים, אשתו בא, תרים את הסיר. זה השכנים באים, יש להם שאלה בהלכה. באים תנאים אחרים, תשמעו, יש לנו סוגיה, אתה צריך לפסוק בזה. הקיסר צריך לנסוע אליו כדי כי הוא יתרגז וצריך... רבי שמעון עשה את כל העבודות האלה. 13 שנים, אף אחד לא יודע איפה. יכול להתרכז בעניין. אז שאתה אומר, רגע, אבל הוא יד... תסתכלו מה המחיר ומה היו התוצאות. כמה אנשים, כמו שאמרנו, כאב להם והיה להם קושי וכן, וכתוצאה מזה הם הגיעו למקומות של... הם לא יודעים שיש להם את האפשרות הזאת. אם בן אדם פיתרו אותו מעבודה, היה לו קביעות, היה לו הכל, השפילו אותו, גירשו אותו וכו', ואחר כך הוא מגיע לאיזה מקום, אומר, איזה מזל שגירשו אותי שם במקום ההוא. הייתי עד היום יושב שם עם הקביעות ולא הייתי יודע שאני יכול לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה, כל זה לא היה יוצא לאור. אז מה, אני עכשיו יכול לכעוס על מי שגירש אותי? אני צריך לבוא, לנשק אותו, להביא לו בוניירה. נכון? אותה אישה שבעלה עזב אותה, תלמידה כזאת, עזב אותה, ברח עם איזה בחורה צעירה, השאיר אותה בבית עם שלושה נערים בני 10. היא הייתה עקרת בית, בחיים לא עבדה. אתם מבינים? ולקח את כל הכסף. לא השאירה לגרוש, נעלם. הלכה לעבוד, והפכה להיות לבמאית סרטים מוכשרת מדהימה, והיא אומרת תודות לבעלי. הייתי עד היום עקרת בית אם הוא לא היה הולך. איזה מזל שהוא עזב אותי. אבל אם הייתי בא ואומר לה את זה באותו רגע שזה קרה, וואו, הייתה מחטיפה לי איזה אגרוף, איך אתה מדבר? זה יצא לטובה. זה השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. כשאתה נמצא במקום הזה, אתה מסוגל, יש לך את העוצמה לסלוח. לאחרים, לעצמך, ושבן אדם מסוגל לעשות את זה, הוא יכול לרפא את כל הגידולים ואת כל הדברים האלה שיושבים בפנים,
ופשוט חוסמים ועוצרים ומחייבים. זה עבודה. זה עבודה. זה מחויבות. זה עם בנות צלופחד. אחרי כן, מגיע לנו כל הקורבנות של ראש חודש, שבת, חגים, הכל. לכן, ואת זה קוראים כל פעם שיש ראש חודש, שבת וחגים. כלומר, כל בית כנסת שמכבד את עצמו, יש לו כמה ספרי תורה, יש ספר תורה אחד שהוא תמיד בפנחס. למה? לפחות פעם בחודש צריך לקרוא שם. מגיע ראש השנה, קוראים שם פעמיים. ביום כיפור קוראים פעם אחת. בסוכות שמונה ימים, כל יום קוראים פרשת פנחס. בתורה. אותו דבר בשבעה ימים של פסח. אין ספר שקוראים בו, אין פרשה שקוראים בה כל כך כמו פרשת פנחס. במקרה. מה זה כל החגים האלה? זה פתחים בעולמות העליונים כדי לתת לנו כוח להיטען, להסתכל מפרספטיבה אחרת, להתאזן. מה זה שלוש רגלים? ימין, שמאל ואמצע, נשר. הכל מסתדר. הכל מסתדר, כל הפרשה הזאת. ואתה מסתכל על זה, אם אתה לא לומד קבלה, קראנו עכשיו רק את הטקסט, את הפשט. איזה עוצמות, איזה ידע, שאחר כך אפשר לקרוא בזוהר, אפשר להבין עכשיו על מה הזוהר מדבר. יש רב דזוהר, כדאי שיהיה לכם, מי שאין לו פנחס. לקרוא, יש מאמרים מדהימים על איך, מה קורה שקורה את התקפת לב. פה הזוהר נכנס לרזולוציות. איך מהדינים והכעס וכן הלאה, זה יוצר את הקולסטרול בכבד. והקולסטרול מופרש לדם והדם, והקולסטרול מתיישב בעורקים של הלב, מתחיל לאטום אותם. חבר'ה, זה המאה השנייה לספירה. ואיך אתה יכול לתקן את זה, ואיך אתה יכול לרפא את זה, אבל הכל כבר נמצא. אבל זה בעיקר הכוח, ולכן כל השלושה שבועות האלה, שדרך אגב, כמה ימים של חגים יש בשנה? 21 יום. כנגד כל השלושה שבועות האלה. כלומר, זה עוצמה אדירה, שכל מה שצריך לעשות זה לא ללכת לאיבוד, להתחבא עד שיעבור זה. זה להמתיק את הדינים, כי ברגע שאתה ממתיק את הדינים, מה קורה? העוצמות מתחילות להשתחרר. כמו לעשות מסך. מה? כמו לעשות מסך. כן, זה לעשות מסך, מסך של אור חוזר. אתה רואה כלי של אור חוזר. שהאנרגיה האדירה הזאת שנוצרת מהעשייה הזאת, היא זאת שיוצרת את האור הפנימי, שזה בעצם הרווח של המסך. זה בעצם שאתה אומר, היו לי חיים טובים. אני מסתכל ואני אומר, אני חי, אני נהנה מהחיים. למה? כי אתה עושה את העבודה בשבילה. תודה רבה. תודה. ורפואה שלמה לכל מי שצריך. תודה. צריך ללחוץ שם על...